דף ל"ד אנחנו מתחילים בברייתא של המבשל בשבת בעצם אנחנו באמצע סוגיה בואו נסכם מה למדנו קודם אנחנו התחלנו את הסוגיה עם סתירה פה במשנה שלנו כתוב אלו נערות שיש להן קנס שמי שאונס או מפתה נערה שהיא חייבי לוין או חייבי כריתות הוא משלם קנס ואילו במשנה במסכת מכות כתוב שהוא לוקה אמרנו שבחייבי כריתות יש מלכות אז השאלה הנשאלת הרי אם יש מלכות אין קנס ואם יש קנס אין מלכות אז היה את התירוץ של עולה היה את התירוץ של רבי יוחנון וריש לוקיש כאן בל"ג עמוד ב' תירץ שהמסכת שלנו בכתובות זה רב מאיר שהוא סובל לוקה הוא משלם ולכן אלו נהרות שיש להם קנס למרות שהם לוקים אז שאלנו אם כך במשנה הבאה שכתוב הבעל ביתו לא משלם קנס, כיוון שיש שם מיתת בדים. למה? אם זה רב מאיר שתגיד, גם כן מת ומשלם. אז הגמרא אומרת, אולי תרצה לתרץ שיש לרב מאיר הבדל. למרות שרב מאיר סובר לוקה ומשלם, מת ומשלם הוא לא סובר, אין דבר כזה. אדם שעל הפעולה הזאת חייב מיתה, לא ישלם גם ממון. ככה הגמרא מנסה לתרץ ולהסביר את המשנה שלנו. אז שואלת הגמרא, הרי ראינו שאדם שטבח הוא מחר בשבת, או טבח שור של עבודה זרה, שור לעבודה זרה, או שר הניסקן. רב מאיר אומר משלם ארבעו וחמישו, וחכמים פותרים. לכאורה, למה רב מאיר אומר משלם? כי רב מאיר אומר, למרות שעל השחיטה הזאת בשבת הוא חייב מיתה, הוא גם משלם. עונה הגמרא, לא. הטעם שם שרב מאיר זה משהו אחר. רב מאיר מחייב אותו ארבעו וחמישו כי מדובר שלא הגנב בעצמו שחט אלא הגנב שלח שליח בשבת לשחוט וללמד מפסוקים שחיוב ארבעו וחמישו זה גם בשחיטה על ידי שליח אז כיוון שהוא עצמו לא טבח אין לו חיוב מיתה לכן הוא מתחייב ארבעו וחמישו אז שאלנו מצוין אז למה חכמים פותרים? הרי הוא לא חייב מיתה אז ענינו שחכמים פה לשיטת רב שימו, שרב שימו זו כל שחיטה שאינה ראויה, היינו, שהיא לא מאפש, מאח, מכשירה את הבשר לאכילה, זה לא נקרא טובח, לא חייבים על שחיטה כזאת, ארבע וחמישו. אז אומרת, אמרה, בסדר, מי שטובח שור של עבודה זרה, או שר רניסקל, זה אסור בענוי, זה לא, לא מתיר את הבשר באכילה. אבל מי ששוחט בשבת, הרי שחיטתו כשרה, אף על פי שהוא חייב על זה מיתה. עונה הגמרא, החכמים שלנו זה רב שמעון וגם עליבה לרבי יוחנן הסנדלר, שהוא אומר שמי שמבשל בשבת במזיד, בין הוא ובין אחרים לא יאכלו לעולם בעת, זה כבר אסור בנואל. דתניא, נקרא את הברית הזאת, המבשל בשבת, בשוגג יאכל. מי יאכל? הוא בעצמו יאכל, אפילו באותו יום. אבל אם הוא מבשל במזיד, לא יאכל. לעולם הוא לא יאכל. הוא בעצמו לא יאכל, דברי רב מאיר, אבל אחרים כן יכולים לאכול. רבי יהודה אומר, בשוגג, הוא בעצמו יאכל למוצאי שבת. לא מיד. קונסים אותו קצת. במזיד, לא יאכל עולמית. הוא לא יאכל, אבל אחרים כן אוכלים. רבי יוחנן הסנדלר אומר, בשוגג יאכל למוצאי שבת לאחרים ולא לא. במזיד לא יאכל עולמית, לא לא ולא לאחרים. אז הנה לרבי יוחנן הסנדלו מי שעושה פעולה במזיד, זה אסור בנו אל לגמרי. אז לכן חכמים פותרים. מה הייתה מה לרבי יוחנן הסנדלו? כא לדריש אבכייה פיתחא דבין נשיא. כתוב ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם, מה זה קודש? מה קודש אסור באכילה? אף מעשי שבת, מי שעשה פעולה בשבת, אסור באכילה. אז בוא תוסיף ותגזור. אם הקודש אסור בהנאה, אף מעשי שבת אסור בהנאה. תמוד לומר, מצד שני, לכם, שלכם יהיה. אז מצד אחד אוסרים, מצד אחד מתירים, אז מה הפשרה? מותר בהנאה, אסור באכילה. יכול אפילו בשוגג, גם תאסור את זה באכילה. תלמוד לומר מחללי אמות יומת היינו הנושא שלנו כאן במזיד אמרתי לך ולא בשוגג. ככה דרש רב חייה על הפתח של בית הנשיא. פליגבו רב, חבר ורבין אחד אמר מעשה שבה דאורייתא מדאורייתא אסור לאכול אותם. ואחד אמר דרבנן. אז מה אמר דאורייתא כדאמרן בגלל הדרשה שהעביר רב חייה? מאנדא אמר דרבנון אמר קרא קודש היא היא השבת קודש ואין מעשייה קודש עכשיו נחזור לענייננו ולמאנדא אמר דרבנן זאת אומרת שמדאורייתא מי ששוחט בשבת זה שחיטה ראויה אז מה איתה מהו דרבנן דפטר ואמרו שכשהשליח שלו שחט את השור הגנוב בשבת הוא חייב הוא פטור מארבע וחמיש הרי אין כאן עונש מיטה, כי זה נעשה על ידי שליח. וזה גם שחיטה ראויה. עונה הגמרא, אתה צודק, אנחנו נגיד, כי קופטרה רבננה שערה. בשל הניסקל ובשור שלה ולזורת, לא בשבת. עכשיו הגמרא שואלת שאלה אחרת. אתה אמרת שרב מאיר מחייב אותו ארבע וחמישו, כמשהו שהוא שחט על ידי שליח. בואו נבדוק רגע. טובח לעבודת כוכבים, כשאדם שוחט לעבודה זרה. ברגע שהוא שוחט, כיוון ושחט באיפור כשהוא התחיל לשחוט, שחט סימן אחד, כבר יצהר לי, זה כבר נהיה אסור בענוע. אידך כי כתבח, כשהוא ממשיך ועובר לסימן השני לשחוט אותו, לאו דמורי כותבח. זה כבר לא שייך לבעלים, הוא לא טובח את השור של הביילים. אז איך הוא חייב על זה ארבעה וחמישה? אמר אובן, נגיד בו קמתא, ואומר בגמר זביחה הוא עובדה. הוא לא מתכוון לעבוד עבודה זרה רק בסוף השחיטה. אז אם כן, זה נאסר בענוע באותו רגע שהוא כבר נתחייב בארבעה וחמישה. שור הנזקן, אנחנו שואלים לאו די די דהוד כותבך, זה אסור בענוע. רבי, ברכב מעסקין, כגון שמסרו שומר, הגנב הזה, גנב שור, ומסר אותו, בואו נתחיל ככה, לא. הביילין היה לו שור שמסר אותו לשומר. והשור הזה הלך והזיק והרג אדם בבית השומר. הזמינו בית הדין את השומר לבית דין, ודנו את השור, ונגמר דיני של השור בבית השומר לסקילה. עכשיו הגנב שגנב את השור על הוא גנב אותו גנב מבית שומר. ואז מה? ורב מאיר סבר לה כרב יעקב וסבר לה כרב שימוע. סבר לה כרב יעקב ודאמר, אף מי שנגמר דינו, החזימו שומר לבעליו מוחזר. שומר שקיבל שור לשמו, ותוך כדי השמירה, השור נתחייב סקילה. אם השומר יחזיר את השור כמות שהוא לבעלים, הוא יהיה פטור. למה? כי אומר לו הרי שחל לפניך. שור, שור נתת לי? שור החזרתי לך. ועכשיו מה? ברגע שבא הגנב, גנב את זה לשומר, הוא לא גנב ממון, הוא גנב לו את האופציה להחזיר את השור שלא שווה כלום לבעלה ולהיות פטור. זה נקרא דבר הגורם לממון. אז רב מאיר סבאללה כרב שמעון דאמר דבר הגורם לממון כממון דם. ולכן הגנב שטבח חייב לשלם ארבעו וחמישו עד כאן בארנו את התירוץ של רישלוקיש ואת דעתו בדברי רב מאיר עוד פעם נחזור שהקשינו הרי רב מאיר אומר שמי שטובח ומוכר בשבת חייב ארבעו וחמישו לכאורה מוכח מכאן שרב מאיר אומר מת ומשלם אז עלינו לו, לא. מדובר על ידי שליח וכולי. רבי אמר, לעולם בטובח על ידי עצמו. טובח על ידי עצמו. ולמרות שבדרך כלל רב מאיר מסכים ואומר שאין מת ומשלם, זאת אומרת, ורב מאיר בדרך כלל לא לוקה ומשלם יתלה, מת ומשלם יתלה. אז למה בארבע וחמישו כן? אומר רבי יסוד, ושייני הנה דחידושו שחידשה התורה בקנס. עצם הרעיון שאדם משלם ארבע וחמיש וחמישה חידוש זה קנס. בקנס? אף אגב דה מיקטיל משלם. אם המשנה שלנו זה לא מתאים, כי במשנה שלנו כתוב שאדם שיאנוס את ביתו, הוא פטור לשלם, כיוון שיש מיס אסבסדין, ואונס ומפתה זה גם קנס. אז לכן רבי לא בא להסביר את המשנה שלנו, הוא רק בא להסביר את דעתו של רב מאיר. ואז דה רבי לטעמי. דאמר רבי, היה גדי גנוב לו עוד לפני שבת. אז הוא חייב כבר לשלם על עצם הגדי. וטווחו בשבת, למרות שעל הפעולה הזאת הוא מתחייב מיתה, הוא מתחייב כאן ארבע וחמישו. למה? שכבר נתחייב בגניבה קודם שיבוא לידי איסור שבת. כמובן רבי כאן סובר כמו רב מאיר. אתה זאת אומר שהוא לא סובר כרב מאיר, אלא רק מדבר על איבא דשיטתו. אבל ודאי, על איבא רב מאיר, שבקנס זה חידוש שחידשתו ירוא אף על פי שהוא נהרג על זה ומשלם, גם פה ישלם. אבל אומר רבי, אם הוא גנב וטבח בשבת, שעל עצם פעולת הגניבה הוא חייב מיתה. למשל, הוא גנב אותו על ידי שהוא הוציא אותו מרשוס הביילים, מרשוס הוראבים. פטור. למה? כי עצם התשלום של הגניבה זה לא קנס. על הקרן הזה כן אומרים לא קום ליה בדרה במיניה. אז אם כן, כיוון שהוא לא מתחייב את הקרן הבסיסי, התורה אמרה ארבו וחמישו. אדם שגונב שור וטובח אותו חייב חמישה. אבל אם אתה רוצה לחייב אותו רק ארבעה, רק את הקנס של הטביחה בלי הקרן, זה אין דבר כזה. זה הפירוש, שאם אין גניבה, אם אין התחייבות על הקרן, גם אין התחייבות על הטביחה ואין התחייבות על המכירה. אין טביחה ואין מכירה. אין תשלומי. שלוש שלושה וערבו. יש ארבע וחמישה. ואמר רבי, היה די גנוב לו, הוא וטבחו במחתרת. אדם שעושה פעולות, במח... אדם כשהוא במחתרת, יש עליו דין מיתה, יש לו דין רודף, אפשר להרוג אותו. אם הוא עושה פעולות בזמן הזה, הוא פטור עליהן. אז היה גדי גנוב לו כבר קודם, הוא וטבחו במחתרת חייו. שכבר נתחייב בגניבה קודם שיבוא לידי איסור מחתרת, ועל קנס מתחייבים גם כשיש חיוב מיתה. אבל אם הוא גנב וטבח במחתרת, פטור. כי כיוון שאתה לא יכול לחייב אותו על הגניבה, כי זה לא קנס, זה תשלום קרן, שאם אין גניבה אין טביחה ואין במכירה, וצריכה. נהיה, רבי היה משמיע לנו את הדין שלו בשבת. הייתי אומר משום די איסורה, איסור עולם. לכן יש לכוח לפטור מהקרן. אבל מחתרת די איסור שעה הוא אי מלוא. מה הפירוש? אדם שחילל שבת גם אחרי עשר שנים או עשרים שנה, אם יעבורו העדים ויעידו עליו, הוא חייב על זה מיתה. אבל אדם שהיה במחתרת ויצא משם, כבר אי אפשר להרוג אותו. רק כל עוד הוא היה במחתרת היה לו דין רודף, אחר כך כבר לא. מי יש מיני מחתרת משום דמחתרתו או זוהי התרעתו, הוא לא צריך עוד התרעה. רוידף לא צריך התרעה. אבל שבת דבא הם המלו צריכה ששני הדברים פותרים מקרן. אמר רב פופה, הייתה פרה גנובה לו. הוא טווחה בשבת חיה. כמובן. אנחנו מדברים על יבדי רב מי שכבר נתחייה בגניבה קודם שיבוא לידי איסור שבת. אומר אבל רב פופה, הייתה פרה שאולה לו. הוא טבחה בשבת. אם הפרה הייתה שאולה, זה לא היה חייב קרן לפני שבת. הוא טבחה בשבת, ועל ידי הפעולה הזאת הוא גם גונב וגם טובח. פטור. פה לא שייך כיפל ורבו וחמישהו, אין לו דין גנב, אין לו דין גזילה. טוב, אמר לרב אחי ברי דרוב אל הרב אשי, מה החידוש של רב פופר? רב פופה פרה עושה לה שמועינן, בא לצייר את אותו ציור שרבי דיבר למעלה בגדי, הוא בא לספר את אותו סיפור בפרה, מה החידוש כאן? אמר לו רב פופה שאולה עתה לה שמועינן, ויש כאן חידוש. סלגלע תחמינו, הואיל ואמר רב פופה במסכת בבמצי, הוא אמר, משעת משיכה הוא דחייב לי במזונותיה. שאומר, משעה שהוא משך את הפרה, הוא כבר התחייב לשלם לה מזונות. אז אוחנמי, הייתי חושב, משעת שאלה התחייב באונסיה. ברגע שהוא שאל את הפרה, הוא כבר מחויב שכל אונס שהוא יהיה, הוא יהיה חייב לשלם. אז בעצם אם בסוף הוא טובח, על איזה רגע הוא מחויב? לא על רגע הטביחה, אלא על זמן ההשאלה שהוא משך את הפרה. ואז נחייב אותו בשבת על התוספת של ארבעו וחמישו, אם יהיה דבר כזה. בכל אופן, הוא יהיה חייב לשלם. קומש מלא ואף פופה ששואל ששוחט את הבהמה הוא מתחייב על אותה הפעולה שהוא הזיק כי כל עוד שהוא לא שחט תעודה יכול היה להחזיר את זה לביילים ברגע שהוא טובח אותה שעה הוא גוזל אז אם כן אם זה יהיה בשבת הוא יהיה פטור עומר עובד הניח להם אביהם פרה שאולה יתומים שאבא שלהם שאל פרה והוא השאיר את זה משתמשים בה כל ימי שאלתה למשל אבא שאל את זה ל-30 יום, יום כל ה-30 יום הם יכולים להשתמש מתה, פרה, אין חייבים באונסה כמה שהם לא התחייבו בהתחייבות שואל התוספות אומרים שבגני ובעביד הם נראה שהם כן חייבים בגלל שהם משתמשים ונהנים בה מה קורה אם הם כסבורים של אבי אמי? הם חשבו שהפרה של אבא שלהם וטבחוה ואכלוה. משלמים דמי בשר בזול. <correct> רש"י אומר, את האור יחזירו לביילים, ודמי הבשר משלמים כמו שקונים בשר בזול. רש"י אומר שזה בערך שתי שליש. כל זוז חשבים אותו בארבע מאות, שתי שליש. הניח להם אביהם אחריות נכסים, אם אבא שלהם השאיר נדלן שאפשר לגבות ממנו, חייבים לשלם. על מה זה הולך? איקי דמתנא לו הריישה. שמה אמרנו? אמרנו בריישה מתה, אין חייבים באונסה. אבל אם האבא השאיר נכסים שאפשר לגבות מהם, אז כן יגבו את האונסים, כן יגבו את הפרה. ואיקי דמתנא לה אסייפה. על המקרה שהם שחטו את הפרה, יגבו מהקרקע דמי פרה שלמה. מאן דמטנא לו הרי ש... גם במקרה שהפרה מתה לבד, אז מה אתה אומר, אם האבא השאיר נכסים, יגבו מהם, למה? אך אתה חייב להסביר, לא כמו הרב פופר. אתה חייב להסביר, כי ברגע שהאבא משך את הפרה ושאל אותה, הוא כבר התחייב שאם יקרה אונס, הוא חייב לשלם. אז הולכים אחרי שעת המשיכה. אז זה לא כמו רב פופה כל שכן הסייפה שאם הם בעצמם שחטו שנגבה מהקרקע הזאת ובלי גדר רב פופה אמן דמתנה לו הסייפה דווקא בסייפה שהם בעצמם שחטו, יגבו מהקרקע. למה? כי אבא היה פושע שהוא לא אמר ולא גילה להם שהפרה הזאת לא שלו. אבל הרי שאם הפרה מתה לבד לא. כלומר שהם הם לא התחייבו בשיילן והאבא בשעת משיכה גם לא התחייב עד שהיא תוזק בפואר. והיינו את הרב פופר. טוב. עד כאן דף ל"ד.